זיכרונט, היכל ההנצחה הדיגיטלי הגדול בעולם. ולמה הגדול בעולם? כי אנחנו מנציחים את אותו אדם קרוב עליכם שנפטר מאלף ועד תף. אני רוצה שתראו מה אנחנו עושים שלב אחרי שלב. שימו לב, אנחנו מנציחים את אותו אדם שנפטר. רואים פה את התמונה שלו, רואים פה את תאריך הפטירה שלו, את שמו כמובן, ויש לכם אפשרות לראות את הימים שנותרו להזכרה שלו, ממש ימים שנותרו להזכרה, להוסיף את ההזכרה ללוח השנה, לשתף את תאריך ההזכרה בוואטסאפ למי שאתם רוצים, פשוט מדהים, זאת רק ההתחלה, אוקיי? בזיכרונט אפשר לראות כאן את המצבה שלו, יש גם מדבקה למצבה, תכף נציג את זה. תעודת הזהות שלו, כל הפרטים על אותו אדם, אברהם פסח, קלצ'ינסקי, שם האבא, שם האמא, אפשר לראות את שמה של הבת זוג, שמות הילדים, העיסוק שלו, תאריך הלידה שלו, הכל מופיע לכם כאן, וסיפור חייו גם מוקלט ברמה גבוהה ביותר, כן, הקלטה עם קריינות ברמה גבוהה, וכל סיפור החיים שלו שמופיע כאן, הכל כולל הכל, המשפחה נתנה לנו את כל הפרטים, ואנחנו הכנסנו את הפרטים פנימה אל תוך עמוד ההנצחה של אותו אדם. תמונות ומדיה, תראו איזה יופי, תמונות וגם סרטים של אותו קרוב משפחה שלכם שנפטר, תמונות וסרטים כפי שאתם רואים, וגם פרקי תהילים על פי אותיות השם של הנפטר. למשל אברהם, אפשר לראות כאן פרקי תהילים על פי אותיות השם שלו. תהילים, אם מישהו למשל נמצא בחול ולא יכול להגיע להזכרה והוא רוצה לקרוא תהילים, אז הוא פשוט קורא את פרקי התהילים מחול ביום ההזכרה, למשל. פרקי תהילים עם האותיות של הנפטר. אפשר לראות כאן למטה את ההספדים, הזיכרונות, החוויות שהיו לאותם אנשים שכתבו כאן את הדברים יחד עם הנפטר. מאוד מרגש כמו שאתם רואים. ויש לנו עוד אלמנטים בזיכרונט ואנחנו נציג אותם עכשיו. אתם מקבלים מאיתנו את הערכה המיוחדת הזאת של זיכרונט, שיכולה להגיע אליכם הביתה עם שליח, כן, עם שליח עד הבית. ומה כולל את הערכה הזאת? קודם כל, מטלית לניקוי המצבה. מטלית לניקוי המצבה, ומדבקה שאותה אתם שמים על המצבה. מדבקה מיוחדת עם זכוכית אקרילית, ואני רוצה שתבינו, זאת מדבקה שבחלק האחורי שלה יש מדבקה חזקה של חברת 3M הגרמנית. מדבקה שלא תצא מהמצבה שלכם, והיא עמידה בכל תנאי מזג אוויר. גשם, חורף, לחות, קיץ, סתיו, אביב, יום סגרירי, יום מעונן, בכל מזג אוויר שהוא מטמפרטורה של מינוס 20 מעלות עד 55 מעלות. מה צריך לעשות? שמים אותה על המצבה, מצמידים אליה את הטלפון ורואים את כל מה שהראיתי לכם על המסך, את כל הפרטים על הנפטר, את התמונות ואת המדיה ואת תאריך הפטירה ואת הניווט אל המצבה ואת הזיכרונות ואת קורות חייו של הנפטר. הכל אפשר לראות בטלפון כאשר מצמידים אותו אל המדבקה שנמצאת על המצבה. בניגוד למדבקות אחרות, זאת מדבקה הכי איכותית שיש והיא חלק מהערכה. זאת המדבקה, חוברת הדרכה, שתסביר לכם בדיוק מה יש באתר שלנו של זיכרונט ומה כוללת הערכה ומה אפשר עוד לקנות באתר שלנו. אני רוצה שתבינו, כל המוצרים שלנו של זיכרונט כוללים שבב NFC, כולל המדבקה הזאת על המצבה. כל המוצרים שתראו באתר שלנו כוללים שבב NFC הכי טוב שיש. זיכרונט, היכל ההנצחה הדיגיטלי הגדול בעולם. זיכרונט. ככה מנציחים היום.